חזרתם אלינו, מצב התוצאות הוא 2 קולות לטיטי, 2 קולות לטילטיל, כל אחד לרוסלנה וכל אחד לכוכבי. אנחנו ממשיכים בספירת הקולות. טילטיל! טילטיל עולה ל3 קולות, ואנחנו ממשיכים אל הפתק האחרון שאולי יכריע את המשחק ויגלה את זהותו של השורד האחרון. גבירותיי ורבותיי, שימו לב, גבירותיי ורבותיי, במידה ויהיה כאן שוויון, אנחנו ניגש למבחן האש, כאן בשידור חי. טילטיל, טיטי, עמדו שניכם במרכז בבקשה. רוסלנה, תחליפי מקום עם טיטי, או להפך גם טוב. מה, אתה רציני מבחן האש? אני רציני, יקירי. במידה ויהיה כאן שוויון, אתה מכיר את המשחק הזה? מה זה? מבחן האש עכשיו. חברים, אני חוזר, במידה ויהיה שוויון, אנחנו ניגשים למבחן האש. אני ניגש אל הפתק האחרון. שימו לב, השורד האחרון של הישרדות הונדורס,